שלום, שמי גלית, בת 51, עוסקת ברפואת תדרים. התחלתי לנסות את מדבקות X39 לפני כ3 שבועות, בתאריך 19/7/2023. היות ויש ברשותי מכשיר תדרים שיכול בעצם לשמש לי כמעקב לבדיקה ולמחקר בנושא המדבקות, אז החלטתי לשתף אתכם, ובואו נתחיל. אז יש לנו את הדף הראשון, דף מצב כללי של המערכות, שבו בעצם אנחנו רואים את הסריקה מה-19/7/23 בשעה 10:43, בצד השמאלי, והסריקה מהיום שהיא 13/8 בשעה 6:59 בבוקר, ובואו נבין רגע מה הקטגוריות האלה בעצם אומרות, ואיך הצבעים פה משפיעים. אז יש לנו בעצם גרף שמראה לנו את הצבעים ואיך להתייחס אליהם, וככה זה יהיה בעצם בכל ההסבר של הדוח הזה. אז כמו שאתם רואים, מצב תקין הוא צבע ירוק. אם אנחנו הולכים שמאלה, זה בעצם מראה על צבע טורקיז, שזה תת פעילות חלשה. יש לנו צבע תכלת, תת פעילות מתונה. צבע כחול, תת פעילות ברורה. וצבע סגול, תת פעילות חזקה. אם אנחנו נלך מקו האמצע של המצב התקין הירוק, כלפי צד ימין, יש לנו יתר פעילות חלשה, יתר פעילות מתונה, מבוטה ומבוטה תיתה, האדום. שזה בעצם אומר יתר פעילות, יתר פעילות מעיד על מצב אקוטי, ותת פעילות מעיד על מצב כרוני, מצב שמשך כבר הרבה זמן, ובעצם ניתן לראות פה במצב כללי של המערכות, שבסריקה הקודמת שלי, לפני כ3 שבועות, כל המערכות שלי בעצם היו בתת פעילות, אז התחלת מראה תת פעילות מתונה, וכחול זה כבר תת פעילות מבוטאת היטב, וניתן לראות מערכת הדם, מערכת הסימפונות והריאות, מערכת העיכול, מערכת השתן, מערכת אינדוקרינית, מערכת החיסון, איברי הראש, מערכת התנועה ומערכת הלימפה. רשום לכם למטה כל קטגוריה, בין הפרעות מינוריות להפרעות מתונות, זה התוצאות. לעומת זאת, סריקה מהיום מראה לנו על כל המערכות, מערכת הדם, הסימפונות הריאות, העיכול, מערכת השתן, האינדוקרינית, מערכת החיסון, איברי הראש, מערכת התנועה, מערכת הלימפה, הכל רשום ללא הפרעות, הכל בצבע ירוק, זה אומר שכל המערכות שלי היום מאוזנות. בואו נתקדם להמשך הדוח. יש לנו פה בעצם קטגוריה שנקראת דיאגרמה, שמייצגת את 47 האיברים שלנו. אז אני אקח ככה מדגם, לצורך הדוגמה מספר 13 בגרף עד מספר 22, שבעצם מייצג בלוטת התריס, אדרנל משמאל, מימין, שד צד ימין שמאל, סימפונות ימין שמאל, ריאות. ניתן לראות שהמדדים האלה התאזנו מתת פעילות למאוזן, לצבע ירוק. נלך רגע לאיברים הפנימיים, ניתן לראות את התחול, שזה מספר 27, כבד 28, כסמרה 29, 30 קיבה, 32, עמי הגס, 33, מי הדק. כל המדדים האלה, אם תסתכלו, בבדיקה הישנה יותר, מראים על תת פעילות מינורית ותת פעילות מתונה. כל המדדים האלה התאזנו, ואכן זה תוצאות מרהיבות ל3 שבועות. אז פה בעצם אנחנו רואים את עמוד השדרה, הצווארי, עמוד השדרה המותני, עמוד השדרה החזי, רואים את הכל בעצם בצורה רציפה. ניתן לראות בצורה מאוד מאוד בולטת, הבדיקה מהיום זה הצד הימני, ניתן לראות לפי הצבע הירוק,
הכל כמעט מאוזן, כל חוליות עמוד השדרה, זה אומר מערכת העצבים המרכזית גם, והצבעים הצהובים זה ממש מינורי, כמו שאתם רואים בגרף למעלה, זה יתר פעילות חלשה, לעומת צד שמאל, שאנחנו רואים את אותם תוצאות של הבדיקות, שהיה לנו צבעים כחולים, תחלת, ואפילו יש לנו פה סגול אחד, שזה מראה על תת פעילות מתונה, ברורה וחזקה. נראה עוד קטגוריה. זו הקטגוריה שמראה לנו את מצב הצ'קרות שלנו. ניתן לראות שב-19 לשביעי פה למטה תוכלו לראות. אפשר לראות שהצ'קרות שלי היו או במצב ניטרלי, או צ'קרה נפתחת, זאת אומרת, לא פתוחות ולא סגורות, לעומת צד שמאל, שזאת הבדיקה מהיום, כל הצ'קרות פתוחות. מקסים. פה ניתן לראות את התדר שלנו, את התדר היומי שלנו, רמת האנרגיה של הגוף, אז ניתן לראות מצד ימין, שרמת האנרגיה שלי לפני 3 שבועות הייתה אנרגיה חלשה, קליטת אנרגיה מאחרים, אנחנו מושפעים גם מאנשים אחרים ברמת התדר שלנו, לעומת הבדיקה מהיום, שרמת האנרגיה ממוצעת, זה עלה מ-16.5 ל-20.5. וכאן ממש מדהים לראות את ההילה, צד שמאל, זה בעצם הסריקה הישנה יותר, ניתן לראות שההילה כולה פתוחה, המון חורים, הכל אמור להיות סגור בכל הצבעים, בצורה מושלמת, אז כמו שאתם רואים, יש המון המון חורים בעילה, לעומת היום, הבדיקה מה-13 לשמיני, אתם רואים שהכל כמעט סגור, מהמם. כך אנחנו רוצים להיות, ואפילו יותר. וכאן זה בכלל, זה נושא השיחה העיקרי, היות ואנחנו מדברים על תאי גזע, ולהצעיר אותנו מבחינת הגיל הביולוגי שלנו, אז ניתן לראות שבסריקה הישנה, לפני 3 שבועות, הגיל הביולוגי שלי היה בעצם יותר גבוה מהגיל האמיתי שלי, הייתי בעצם +4 שנים, וכאן גם בעצם זה מראה לנו את הסיבות העיקריות להזדקנות, כשיש בעצם פער הפרש, אז זה מראה בדיוק מה גורמי ההזדקנות שלנו, לעומת הסריקה מהיום, מה-13 לשמיני, ניתן לראות שהגיל הביולוגי שלי הוא 46, ואני -5 שנים, ואין גורמי הזדקנות, אין סיבות להזדקנות, ופה זה אפילו מראה על פער יותר גדול, משום שהייתי +4, וירדתי -5, אז יש פה פער של 9 שנים, מהנקודה שהייתי בה לפני 3 שבועות, וזה ממש צריך לתת פה מיקוד בנקודה הזאת, שזאת בעצם המטרה של המדבקות, גם לאזן, גם לתקן לנו כל מיני דברים בגוף, וכמובן להחזיר אותנו בגיל הביולוגי שלנו. ניתן לראות גם בדיקה מהממת, קטגוריה מהממת של ספיגת ויטמינים, שבבדיקה הישנה יותר ב-19 לשביעי, היו לי סך הכל 100% ספיגת ויטמינים ב-K1, ב-E, C ו-B9. כל השאר ניתן לראות ש... אפילו לא חצי היה בהם ספיגת ויטמינים, לעומת הסריקה מהיום, שהיא כמעט מושלמת, הכל 100%, חוץ מ-B5. אז זה בהחלט שיפור מדהים, ל3 שבועות, זה מהמם. מה עוד ניתן לראות? הנה אני רוצה להראות לכם משהו מאוד מאוד מעניין. רוב האוכלוסייה, כולל ילדים לצערי, חסר להם היום, ייצור גלוטטיון. גלוטטיון, הגוף שלנו מייצר בעצמו, זה מעין חומצת אמינו,
ולרוב האוכלוסייה חסר, גם לילדים, לא אמור להיות חסר גלוטטיון לילדים. מי שלא יודע מה זה גלוטטיון, פה רואים בסריקה מצד שמאל, שזאת הסריקה בעצם הישנה, ביולי, מחסור בגלוטטיון. גלוטטיון הוא חומר פשוט מיוצר בגופנו באופן טבעי, זה מורכב מחומצות אמינו. הגלוטטיון מכיל גם קבוצות המכילות גופרית, אשר עקב העובדה שהגופרית היא חומר דביק מאוד, בעל ריח חזק, פועלות באופן דומה לנייר דביק לתפיסת זהובים. הדביקות מאפשרת לקבוצה זו לתפוס תרכובות המזיקות לגוף, כולל רעלים, מתכות כבדות ורדיקלים חופשיים. גלוטטיון מסלק מהכבד תרכובות כימיות עזרות לגוף, כמו מזהמים, תרופות. הגוף שלנו מאבד גלוטטיון, עם זאת, במקרים בהם ישנם יותר מדי רעלים או תרכובות מזיקות אחרות בגוף, עיבוד הגלוטטיון הופך בלתי אפשרי. לכן הגוף שלנו הופך להיות רגיש יותר למחלות שונות, והמצב הגופני יכול להידרדר משמעותית. כמו כן, רמת הגלוטטיון בגוף עשויה להיות נמוכה מדי, מצב זה נקרא מחסור בגלוטטיון, זה מגביר את הסיכון ללחץ חמצוני. מחסור בחומר זה מגביר את הסבירות להתפתחות מחלות כמו פרקינסון, סרטן ואלצהיימר. אז ניתן לראות שבסריקה מצד שמאל היה לי חוסר בגלוטטיון, והיום אין לי יותר חוסר בגלוטטיון בסריקה מה-13 לשמיני. ניתן לראות גם שהדוח מסתיים מאוד קצר, חסר לי היום רק שתי חומצות אמינו בלבד, לעומת רשימה מאוד ארוכה שהייתה לפני 3 שבועות. אז לסיכום, ניתן בהחלט לראות שיפור משמעותי ב3 שבועות עם המדבקות. אני אמשיך לעשות סריקות ולחקור ולעדכן אתכם. שיהיה בהצלחה לכולם.